אני יודע, אני יודע. אני אגיד לכם משהו, אני חייב להגיד לכם את זה, אני שונא להגיד את זה, אבל אני חייב להגיד לכם את זה. אני שונא לדבר על עצמי, על מה שהיה בעברי, אבל כשאני חייב לחזק, אז אני אומר את זה ואני מתבייש במה שאני אומר לכם עכשיו. אחד הדברים שהיו הכי קשים לי בעולם לשמוע, זה היה על הטלוויזיה. אני הייתי יושב מהבוקר עד הלילה, יום, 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 בווידאו, סרט אחרי סרט, בזמנו היה וידאו, זה לא כמו היום. מי שיש לו וידאו זה מכניס קלטת, מוציא קלטת, יושב ורואה, רוברוסלי, ונדם, ג'יימס בונד, כל הדרק הזה, מהבוקר, זה היה הראש שלי, סרטים של מכות, זה היו, והיו עיניך רואות את חמוריך, זה היה המוטו, כן. והיה כל היום ככה. אתם יודעים שהתחלתי להתחזק, אחד הדברים שהכי קשים לי בעולם, מה זה התחזק? אני גדלתי בישיבות, אבל נפלתי. כשהתחלתי ככה לנסות לטפס, אמרתי, בואי נה, איך אני עוזב את זה? בואו נשאר, אני לא יכול לעזוב את זה. אתם לא מאמינים כמה הייתי בוכה. לא הייתי מאמין שזה יקרה. הייתי בוכה תפילות 18, אומר לכם, דם, דם הייתי בוכה. ברוך השם, יצאתי מזה. אז אני כל כך מבין את מי שיושב פה ואומר, אה, הוא מדבר, למה הוא מבין מה זה? אתה יודע איזה קשה זה? אני יודע איזה קשה זה. אני רוצה להגיד לך, שאין דבר עומד בפני הרצון, ואם אתה תתפלל לשם, ותבקש ממנו עזרה, אתה תקבל אותה. אבל תדע לך, אל תתכחש לעובדה. קודם כל, תדע שזה רע. אל תשקר את עצמך. קודם כל, תדע שזה רע. זה שאתה יודע שזה רע, זה כבר חצי תרופה. הכרת המחלה, חצי תרופה. אל תשקר את עצמך. הכרה לך, כבוד הרב, טלוויזיה גם יש דברים טובים, יש פסוקו של יום. הכרה לך, אתה יודע, פסוקו של יום. פסוק אחד על כל הדרק הזה. על כל הדרק הזה, כל התורה, כולה יודע איך תחפר. פסוק? פסוקו של יום? כן, וגם ביום שבי זה רב אחד, הוא גם נותן פרשת שבוע. תגיד לי, כשאתה רוצה לאכול, אתה מחפש אוכל בתוך הפח הירוק? שאלתי. מי שמחפש תורה הולך לבית כנסת, לא פותח טלוויזיה. ראית פעם רב אומר, טוב, יאללה, בוא נלמד תורה. שוקע. בוא נלמד תורה, יורדים לבית כנסת. אתה מחפש, תגיד לי, מה השקר שאתה משקר את עצמך? מה אתה מורח את עצמך? במה? אל תשקר, קודם כל זה שקר. זה עיוות, טלוויזיה זה מקור לכל הרע והטינופת של העולם. אל תשקר את עצמך, אל תבלבל לעצמך את המוח. לא, יש בזה דברים טובים, זה גם חינוכי. זה חינוך. אח שלי שאף אחד לא יתחנך ככה. הטלוויזיה הישראלית החינוכית. תראו לי אחד שצם חונך משם, טוב, יקום הגבר. עוד הרב, אני תוצר את הטלוויזיה הישראלית. מה אתה? חרבת מדאורייתא ומדרבנן. מה יצא ממך? מה החינוך שהם מעבירים שם, שמישהו יספר לי? כדי לבנות בית, רבותיי, צריך להרחיק מהבית מזיקים. תראו מי שקנה בית, מה עושה? תגידו לי אתם, מה עושה בן אדם שקנה בית? עושה הדברה. שמה אתה עושה הדברה? תגיד, אתה מפגר? זה מסריע. מסריע, מסריע, אבל בואי נה, שלא יהיה פה ג'וקים. אתה יודע, מישהו פעם אמר, ממה מפחד הרמטכ"ל של צה"ל? מה מפחד הרמטכ"ל? מה מפחד? הוא רמטכ"ל? לא, הוא מפחד מג'וק. איך הגעת לזה? הרמטכ"ל מפחד מאשתו. ואשתו מפחדת מג'וק, אז הפחדה מפחדת מג'וק. אתה הבנת? זה פשוט, זה משוואה פשוטה. אם הוא מפחד מג'וק, אשתו מפחד מג'וק, הוא מפחד מאשתו, אז מפחד מג'וק. אתה חושב שזה בדיחה? אישה לפעמים מג'וק יכולה גם למות. יש מישהו, איזה בן אדם אחד, מסכן, גר בשעריה, יום אחד, אשתו מפחד מאוד מכלבים, יום אחד נכנס להם כלב, עבר להם ליד הדלת, נכנס להם לבית, היא קפצה מהחלון ומתה. שמעתם מה אני מדבר איתכם? יש אנשים שמאזה, הם לא יודעים מה לעשות עם עצמם, משתגעים, הופ, תראות. אז מה עושים בבית? עושים הדברה. לא ג'וקים, לא נמלים, לא, אין כניסה לזרים אסורה. אתם יודעים מה זה? אתה נכנס לבית, אח שלי שתי דברים צריך. א', איך אפשר לחיות פה, דברים שאני צריך, ב', מה שאני לא צריך שלא יהיה פה. הדברה! אח שלי, אם נכנסת הביתה ואתה מכניס לבית שלך עיתונים חילוניים, לא משנה איזה. יש שם דברי כפירה ונאצה, יש שם זימה וניוף, טינופת של כל העולם. נכנסת הביתה טלוויזיה, אינטרנט, אייפון, דע לך אח שלי. אתה מעמיד את הבית שלך בסכנה, לא משנה חילוני, לא משנה מה, אתה מצידי תשאר חילוני, אל תשים טלוויזיה. לא, לא מצידי, אל תשאר חילוני. מצידי תהיה בן תורה, תחזור בתשובה, תהיה עבד השם. אבל אני אומר לך, גם אם אתה חילוני, תדע לך, אתה מצמצם פערים, מצמצם נזקים ברמות שאתה לא מבין כמה. מדינות בעולם, רבותיי, שהטלוויזיה לא הגיעה אצלם. לא הגיעה אצלם, עשו תחקירים, לא הגיעה אצלם, לא היה שם, הפשע היה שואף לאפס. בדקו את זה, רבותיי, מאז שהטלוויזיה הגיעה, הפשע עלה שם במאות אחוזים. אל תתכחשו למציאות, לא לשקר, רבותיי. כל הנוער, כל הרחוב שנראה ככה, זה הכל פרי הבאוש שהוציאה הטלוויזיה הארורה והאינטרנט. זהו זה.
ילד קופץ לך מקומה 12, מקומה לקומה, צלם אותי, מה? יש באינטרנט אתר האומץ, אז הוא קופץ. אז הוא קפץ מקומה 12, ילד בן 12 קפץ מקומה 12. ממרפסת למרפסת. אז הוא הצליח. אמר חבר שלו, צלם אותי, שיראו אותי. צילם, בפעם השנייה הוא לא הצליח. הוא נפל ומת. אז מה הסוף? וזה עוד שטויות. אתם יודעים כמה אנשים, רבותיי, שנפגעו מהאינטרנט או הוואטסאפ, שנפגעו והתביישו וביזו אותם ותלו את עצמם.